איזה כיף שאת פה, אני ממש ממש שמחה. אנחנו מכירות כבר הרבה שנים, אני חושבת שבדיוק לפני 10 שנים אני חזרתי לישראל, ואנחנו מכירות מהתקופה שהייתי שם, דרך הבנות הבכורות שלנו, שהיום הן כבר בנות 24, אומייגאד, עוד שנייה. אז אנחנו נפגשנו וחשבתי בזמנו שזה יכול להיות ממש מעניין לראיין אותך לפרויקט הזה, אז אני אציג אותך, ואז את תספרי את הסיפור שלך. אנחנו בשרשרת רילוקיישן, זה מאוד מאוד קשור לשתינו. אז תכירו את שירי רוזנבלט יצחק, שמתגוררת בארצות הברית, בהורבוקן, בניו ג'רזי, מעל 20 שנה. אימא של ענבר, אורי ואלה, חוקרת עושר, מאמנת עסקית, מורה לפסיכולוגיה, מכורה לקפה ולשידורים חוזרים של חברים. Friends. כן, אז כן. מה הסיפור שלך? אז דבר ראשון, תודה לך גילית וליעל על הפרויקט ועל היוזמה ועל כך שאתם הזמנתם אותי, זה מאוד משמח. וכמו שכבר אני, כבר הרבה מאוד זמן, אני מאוד מאוד תומכת בכוח נשי וביוזמות נשיות, ואני חושבת שיש לנו סיפורים שאנחנו ראוי שנספר אותם. ואם אני אתחיל מהסוף, אז איך אני אגיד, באתי ל3 שנים ונשארתי 20, והגעתי לפה בגלל בעלי דאז, אבל אני חושבת שסיפור של רילוקיישן, בעיקר של נשים שבדרך כלל אנחנו מגיעות בעקבות זוגיות, הוא קצת יותר משמעותי, ויש לו הרבה יותר תוכן ממה שאנשים נותנים לו. אז כמו שהצגת אותי, אני הגעתי לכאן באמת לפני 20 שנה, לא ידעתי לאן אני באה, לא ידעתי איפה זה הולך להיות. כשחיפשנו את המקום, בעצם הייתי בהיריון, אז לא יכלתי לטוס, ועודד הלך והסתכל על כל מיני מקומות, אמר לי, תשמעי, יש איזושהי עיירה חמודה כזאת בניו ג'רזי, הובוקן, והגעתי עם תינוק בן חודש וחצי, ועם ילדה בת 3. אני לא אשכח את זה, זה היה ה-15 לאוגוסט 2004. עכשיו, אגב, בראש שלי, אתם יודעים, בראשון לספטמבר מתחילים הלימודים, לא ידעתי שהלימודים מתחילים בתאריכים אחרים, ענבר, בת הבכורה שלי, אז הלכה לגן שהיה מסתיים ב-12 בצהריים, כאילו כל מיני דברים שאנחנו לא רגילים אליהם בארץ. וכשנכנסנו לדירה בבניין, אני ראיתי פנס על הדלפק במטבח. עכשיו, פנס שמופיע במערכה הראשונה, יורה במערכה שלישית כנראה, כי לא הבנתי למה, זאת אומרת, מה הבעיה? זה היה בניין כזה ישן, שהיה בזמנו מפעל לתה, נראה מאוד מגניב, מאוד מדליק, תקרות גבוהות, ומה שבעצם שמתי לב אחר כך זה שכשירד הלילה, לא היו מנורות, כאילו בתקרה הגבוהה והמרשימה, והפנס היה שנוכל להסתובב בבית, וזאת הייתה הקבלת פנים הראשונה שלי בעצם. ואני זוכרת את עצמי, אמורה להתנייע עם 2 ילדים קטנים, אחרי שקצת ככה התמקמנו, מודד הלך לעבודה, ואני נשארתי שם בבית, ורילוקיישן זה חוויה קשה, זאת אומרת, זו חוויה מאתגרת לכל בן אדם. גם אם אתה מכין את עצמך, ואתה בא, ואתה יודע לאן אתה הולך, וגם אם יש לך חבילה מסודרת, זה לא פשוט. ואני זוכרת את עצמי יושבת שם בדירה, ואורי היה מאוד קטן, כמו שאמרתי, ואני מסתכלת דרך החלון, ורואה את ניו יורק, אבל זה הושט ידך וגבה, אני לא יכולה ממש לנסוע לשם, כי אני מטופלת בילדים קטנים, וסביבי היו מפוזרים ספרים ובגדים, המכולה עוד לא הגיעה, ואמרתי לעצמי, כאילו, מה אני עושה כאן? ובחדר שינה, מה שהיה, זה היה מיטה, מזרון ומחשב, ואני אז בדיוק הייתי בשלבי סיום של התואר השני שלי שהתחלתי בארץ, ואחת העבודות שהגשתי זה היה על פמיניזם ועל קרול גיליגן, באיזשהו קורס שעשיתי, וקרול גיליגן היה לה ספר שנקרא בקול אחר, שזה בעצם נשים, אנחנו, לא רק שאנחנו פועלות אחרת, אנחנו גם חושבות אחרת. היא הייתה האימא שהתחילה את כל התנועה הזאת קצת, של בעצם נשים, אנחנו אחרות. ואמרתי, מה, סתם נגגל, אני לא זוכרת, אז אפילו היה גוגל בכלל, עשיתי חיפוש תחת השם של קרול גיליגן, ועלה לי שהיא מלמדת בבית ספר למשפטים ב-NYU, וזאת הייתה נקודת הערה עבורי, כי אמרתי לעצמי, זה כאן,
זאת אומרת, אני עכשיו נמצאת במקום שאם אני רוצה, אני יכולה ללכת ולשמוע את קרול גיליגן, שרק קראתי בספרים וקראתי את המאמרים שלה מתורגמים, אני פשוט יכולה לחצות את הנהר וללכת להקשיב לה. וזה עשה לי איזשהו סוויץ' במחשבה, של לראות את הרילוקיישן לא בתור איזה עול או עונש, או משהו מאוד קשה, אלא לצד זה גם לראות את האפשרויות, את ההזדמנויות שהמעבר הזה יכול לתת לי. ודרך זה בעצם אחר כך, לא הלכתי לשמוע אותה, אבל דרך זה בעצם נרשמתי בהמשך ללימודים של קואוצ'ינג ב-NYU, שזה גם, זאת אומרת, ללימודים באנגלית, וזה פתח את המסע שלי בעצם ללמוד אושר בתור קונספט. אז המעבר הזה, שהיה בו משהו מצד אחד קשה ונוקשה, ועם ילדים קטנים, ועם, שוב, הכובד שיש ברילוקיישן, היה בו גם איזשהו משהו שהחלטתי להתמקד בפרספקטיבה של, יש לי עכשיו אפשרות לבוא